كوشاي دوا لما كفلا التوراة את פרשת המשכן. תרומת עצבה ויקל פקודי. פעמיים אותו דבר. בריחות גדולה מאוד. כדי ללמדנו כלל גדול מאוד בכל התורה כולה ולכן הוא מופיע בריחות עצומה שיש יחס בין הלימוד ובין הקיום תרומת עצבה השם לימד את משה רבינו מה לעשות. לימד, לימד, לימד. ויקל פקודי, משה רבינו קיים. שני עניינים מרכזיים, שבלי זה הכל נופל, כמו שמסביר הרב ז"ל, ושמועות ראייה על הפרשה שלנו. כדי להסביר דוגמה מפורסמת. בסוף במסכת קידושין דף למתת ישבו חכמים בעליית בית נצזה ודן על הנושא, תלמוד גדול ומעשה גדול. מה יותר גדול, ללמוד תורה או לקיים תורה? זה אומר בכו, זה אומר בכו. נמנו וגמרו תלמוד גדול, שהתלמוד מביא לידי מעשה. קושיה נתיבות עולם, נתיב התורה למערב. המטרה היא תמיד יותר חשובה מהאמצעי. אז אם אתה אומר תלמוד גדול, שהתלמוד וליד הם מעשה, אם כן התלמוד הוא אמצעי, והמעשה הוא מטרה. תשובה. לא. התלמוד גדול. הוא גדול כי הוא גדול. ותוצאה מגדלותו היא שהוא מביא לזה מעשה. גדול תלמוד. איך אתה יודע? כי הוא מביא לזה מעשה. אבל יש ערך סגולי, עצמי, ללימוד. מלבד מה שהוא מביא לידי מעשה. עצם הלימוד. תלמוד גדול, יותר מן המעשה. אבל כמובן, אם אין מעשה, נתברר למפריע שהלימוד לא היה לימוד. כי הלימוד הוא לימוד על מנת ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתך. אם אתה לא מקיים את הלימוד, מתברר למפרע שזה לא יהיה לימוד. כמו ששאל אותי אחד היום, למה ללכת לצבא? תשובה, מצווה. שאלה, לא יותר חשוב ללמוד תורה? תשובה, צריך ללמוד תורה ולקיים תורה. זה לא מספיק ללמוד בתורה. שזה מצווה ללכת לצבא. מצווה גדולה וכולו מבין 20 שנה ומעלה. צריך גם לקיים. יבמת ק"י עמוד ב'
כל האומר, אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. רש"י. אני רק לומד תורה. אני לא מקיים. אני כמובן לא תובע שכר על הקיום, ברור. אבל לקבל שכר על הלימוד, לא. גם על הלימוד לא תקבל שכר. זה לא נקרא לימוד תורה. זה נקרא אדם משכיל, אדם מלומד, אדם מתעניין, אדם ארון ספרים של יהדות, לא יודע איך זה נקרא. זה לא לקיים, זה לא התורה. התורה, תנאי ללימוד, אגרות הראייה, ראשית ואחרית. ראשית, אמונה, שזה בא מריבונו של עולם, אחרית, כדי לקיים. אם לא, אם אין ראשית, אין אחרית, זה לא לימוד תורה. מה זה? זה מה שקוראים היום בלטינית נרטיב. מה זה נרטיב? סיפור. תגיד סיפור? לא. אם מדברים בלועזית, זה מוסיף. זה מוסיף. אם אתה אומר שלום, היי, ביי, או, או, זה משהו. אז במקום לומר סיפור, הוא אומר נרטיב, זה מבלבל את האנשים. אם אין לו ראשית ואחרית, זה לא לימוד תורה. כמו ששאלו פרופסור אחד, למה מה שכבודו מלמד בתורה, הוא לא מקיים? ענה הפרופסור הדתי, וכי מורה למתמטיקה צריך להיות משולש? אבל נכון. מורה למתמטיקה לא זה משולש. אפשר גם ללמוד מתמטיקה מתוך התעניינות, בלי ללמוד טכניקות מתמטיות של הפיזיקה. אבל תורה זה לא ככה. זה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקיים כל דברי תלמוד תורתך. והלימוד האמיתי, מתוך ראשית ואחרית, הוא מביא לידי קיום. לכן גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. הוכחה מעניינת. כל מצווה שעשייתה יגמר המצווה, צריך לברר עליה. וכל מצווה שיש אחר עשייתה ציווי אחר, אינו מברך אלא בשעה שעושה הציווי האחרון. מנחות מבית עמוד הלב. הבנתם? שום דבר. יש מצווה. כשעשיתי את המצווה, נגמר העסק. אז אני מברך עכשיו. מצווה, נניח תפילין. הנחתי תפילין, נגמר. אבל יש מצווה שיש אחר עשייתה ציווי אחר. דוגמה, עשייה ציצית. בניית סוכה, מצווה, להטיל ציצית. עשיתם אותם, בריתם, חזרנו. אבל זה לא הגמר. הגמר זה לא לעשות, זה ללבוש. לכן אני מברך על הלבישה. אבל בשביל לפי ירושלמי, אני מברך גם על עשיית ציצית וגם על בניית סוכה. אבל הלכה פשוטה שלנו, כמו מה שקראנו ב... מנחות. גמר מלאכה. אז אתה מברך. לכן, קשה לברך על נישואין. כי הילד עוד לא נולד. אדם מתחתן כדי שיהיו לילדים. זה דבר אחד. נישואין, מקף ילדים. אבל אין לו ילדים עכשיו. אז בוא נברך על הילד. לפני שאין לו לא יודעת, ברוך אתה לא יודע על ילדים.
לכן לא מברכים אשר כישן יסתה וסימני להתחתן, אלא אשר ברא ששון ושמחה, יוצר האדם, אשר עשה לנו את הארוסות, את הנשוא, את האסור, את הנלב, יתר לנו את הארוסות לנו, המקדש, למה ישראל החובה בקידושים. אבל לא אשר כישן יסתה וסימנו. עכשיו, אם אתה טוען שאתה לומד רק למטרה אחת, לקיים, יוצא שגמר מלאכה, זה לא הלימוד, זה הקיום. אבל אנחנו מברכים על ברכת התורה. אפילו שלוש ברכות מברכים. שזה דבר נדיר. כמעט על שום דבר לא מברכים שתי ושלוש ברכות. לפעמים שתיים. אשר כיסו על המילה, יכניסו בברכתו של ברבין. סימן שהלימוד הוא לא רק אמצעי כדי לדעת מה לקיים, אלא יש ערך עצמי ללימוד. ולכן אתה צריך ללמוד קודשים וטהרות. טוב, אחר כך, לא בהתחלה. אבל אין עכשיו קודשים וטהרות. תלמד. אברכית אומרת לבעלה, מה אתה לומד עכשיו בישיבה? גיטין. הבנתי את הרמז. לא, לא, לא. אתה לומד לא לקיים? כן לקיים. שנה הבאה, מה אתה לומד? קידושין. הבנתי את הרמז. אתה רוצה להתחתן עם אחרת? לא, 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 לא. יש ערך עצמי ללמוד גיטין. גם אם אתה לא רוצה לגרש אשתך. יש ערך עצמי להיות קידושין, גם אם אתה לא רוצה להתחתן עם אישה אחרת. ויש ערך ללמוד מסכת מכות, גם אם אתה לא רוצה לחטוף מכות או לתת מכות. יש ערך עצמי ללימוד. לכן אתה מברך על הלימוד. ובבמה מציעה, ובנדרים, את השאלה הזאת שאלו, על מה חרבה הארץ? שאלו את החכמים? לא ידעו. שאלו את המלאכים? לא ידעו. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר, ועוזבם את תורתי. טוב, לא, זה כולנו ידענו. לא. שלא בירכו בתורה, תחילה. לא שלא בירכו בתורה. אלא לא בירכו תחילה. כלומר, אומר רב ז"ל במשמות ראייה, לא הבינו את הערך העצמי של הלימוד. אלא, למה לא עומדו? לא יודע. מעניין, או משהו כזה. עד שבא הקדוש ברוך הוא ופירש. קושה ידועה. אישה חייבת לימוד תורה או לא? לא. ושנתם לבניך, לבניך ולבנותיך. אז אפשר לומר, לדעת למה הם ברכות? אשר אישה מזווה הסדר, מוערם נם, המלמד תורה, שלוש ברכות מברכות. פירוש מספר אחד, חייבות לקיים. כדי לקיים, צריך ללמוד. אי אפשר לקיים בלי ללמוד. דחינו. כי אז לא מברכים על האמצעי, רק על המטרה. כי לא יודע מה. כמה תירוצים. תירוץ בגריז על הרמב״ם, וגם הרב ז"ל באורך משפט, היא חייבת בלימוד תורה בתור אמצעי ולא בתור מטרה.
زي اخي يوسف الا ان ايان اتسني ولي مؤمن غاك ماسي חוץ מי כמובן דברים בלימוד תורה הייתי לומד, הייתי לוחות תירוץ יותר פשוט היא חייבת לדעת את ההלכות היא לא חייבת ללמוד אתם מכירים שיטה לדעת בלי ללמוד? בוודאי יודעת הלכות כשרות ראתה אצל אמא ראתה הלכות לשון הרע ראתה בבית היא לא צריכה ללמוד, היא סופגת. אם יש בימינו מצב קטסטרופלי, היא צריכה ללמוד. אבל תיאורטית היא יכולה לדעת הכל בלי ללמוד. ודאי חייבת לדעת. זה חקירה. האם יש מצווה ללמוד? יש מצווה לדעת. אם אתה אומר שיש מצווה ללמוד, אני מקיים מצווה ללמוד, אם אני לומד כל החיים שלי פסוק אחד. אבל שאני לא יודע כלום, אבל אני לומד. אם יש מצווה לדעת, מי שיודע את הכל, אמר בן דמה, בן אחותו, שרבי יוחנן, אני יכול ללמוד חוכמה יוונית? לא. והגית בו יום ובלילה, חפש זמן שהוא לא יום ולא לילה. וכן יש ערך עצמי ללמוד, ויש ערך עצמי לדעת. אישה, לדעת, לא דין עצמי ללמוד. כמובן, אמונה היא צריכה ללמוד, כי זה מצווה עצמית, להאמין. ואיך מאמינים? בזה שלומדים. לא, מסתכלים בבית. זה עלי ילד קטן, והיא צריכה גם ללמוד חומש. היא יודעת, איך היא יודעת? חומש. תנ"ך, הלכה בתור אמצעי, אמונה, מוסר. הלוואי והגברים היו יודעים מה שנשים חייבות לדעת. כבר היה בא משיח. כל זה היה טיול כדי להבין את העניין של אמצעי ומטרה. דוגמה א', לימוד תורה, דוגמה ב', נישואין. נעזוב ילדים, נישואין. נישואין מתחלקים לשני חלקים, אירוסים ונישואין. פעמיים שותים יין. ואיך אתה מברך פעמיים למעמיים? הפסק. קריאת הכתובה זה בשביל הפסק. אירוסין ונישואין. מה ההבדל? אירוסין זה הצד העליון המופשט. נישואין זה למעשה. פעם היו עושים, לא מה שנקרא יום אירוסין. מה שנקרא יום אירוסין זה מה שנקרא שידוכין. אירוסין זה הרי את מקודשת לי וטבעת זו כדת משה ישראל. אירוסין, קידושין, שנה, נישואין. מה קורה שנה? עובד, בונה בית, וכן הלאה, שיהיה פה לגור. אחר כך ראו המתנה, קטסטרופה, יחד. אבל יש עדות עד היום מפרידות. מה, למה אני צריך פעמיים? אירוסין זה הצד הפנימי, הנשמתי, העליון. נישואין זה הצד המעשי. אבל אי אפשר רק אירוסין בלי נישואין. זה מרחב באוויר עליון. אבל גם אי אפשר נישואין בלי אירוסין. זה פרקטי, זה מעשי. מלך פורטוגל מתחתן עם נסיכת ספרד למטרה פוליטית.
העשירה, השיר, השיר הזה, מתחתן עם העשירה הזאת, עם הרבה כסף. חסרים אירוסין. אירוסין זה הקשר הפנימי, הנפשי, הרוחני. לכן, בתולה מאורסה, סקילה, נשואה, חנק. סקילה יותר חמור מחנק. בגידה באירוסין זה יותר מאשר בגידה בנישואין. כמובן זה אסור וזה אסור, זה חמיתה, זה חמיתה. אירוסין זה הסד הפנימי. נישואין, הסד המעשי. לפעמים הצד המעשי מתמסמס. למה? הוא עובד מהבוקר עד הערב עד הלילה. חתיך לפני השבוע. אני עובד כל יום 17 שעות רצוף. מ-4 בבוקר עד 9 בלילה. מגיע הביתה נופל. אין כביכול קשר זה. אבל קשר נפשי ודאי יש. זאת הייתה השאלה. איך אני אבנה קשר נפשי? איך יהיה קשר נפשי? אני מגיע הביתה, נרדם תוך שנייה, נופל. אני אמרתי, לא איך לעשות. שבת, וכן הלאה. אז זה הצד הפנימי, האירוסין. הנישואין, במעשה. ומעשה באברך, שאמר הרב ציודה, קשה. חצי חודש את לחבק, חצי חודש איך את לרחוק מחבק. קשה. אמר לו הרב ציודה, תראה מה כתוב. אשר ברא, ששון ושמחה, חתן וכלה, דינה, ריזה, ריזה, לא כתוב חיבוק. זה טוב, אבל זה לא היסוד הפנימי. היסוד הפנימי זה הקשר. הנפשי. עוד דוגמה. יפה שיחתן של אבות מתורתם של בנים. אליעזר עבד אברהם. איזה עריכות. אני אלך בנערה שאני אבקש. אפשר לקבל זה מים. והיא תבוא. ותשקה מים. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? והנה הוא בא, והנה הנערה, והיא רצה מהמים. אתה שומע אותי בתואל? אמרתי, הנערה, וזה, וזה. כמה פעמים? תורתם של בנים? צריך לשמור שבת? סמיכות פרשיות משכן? מה זה? חצי מילה. ואין לו תטפות בין עיניך. מה זה תטפות? נראה לכם את ציצית, מה זה ציצית? בקיצור נמרץ. ופה, ארוך ארוך, קילומטרים של סיפורים. תשובה, אומר הרב סל. שיחתן של אבות, זה היסוד, הפנימי, הסגולי. האבות הם הסגולה הישראלית. שזורמת בנשמות שלנו. כתוצאה מזה, מצוות. מצוות, קצר ולעניין, מדויק. בלי עריכות. צריך ציצית, תשים ציצית. נגמר. וצריך דברת. אבל הצד הסגולי, זה כן. מרחיבים ומדברים. אתה יכול להסביר לי מה זה אהבת השם? שעות. אתה יכול לומר לי מה זה ציצית? תראה, לא צריך לענות כמו עיתונאי ברדיו. מסכן. הוא צריך למלא את הרדיו. אם כן, המזינים, המזינות, אני נמצא עכשיו בזירה שקרה הדבר. כן, כן, בזירה. בזירה יש הרבה אנשים. שהם מתעניינים וגם אני, הנה אני עכשיו אני בזירה ואני אמסור לכם המאזינים המאזינות
מה שאני רואה בזירה, אם כן אני נפגש עם בן אדם, אתה היית בו כשזה ככה, אני שואל אותו, כן, כן, אדם נחמד, עונה לי, אני הייתי, אז הוא, מה, מה ראית? תגיד, קצר, מה קרה? וצר פרנסה, וצר למלא, בלה, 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 בלה. אז הלכות, קצר ולעניין, כן, לא. אבל הסגולה, הפנימית, העליונה, זה אריכות. עוד, עוד תגיד לי, עוד. אבל, אז זה אותו עיקרון. שבת, אותו דבר. זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה... יש עצם השבת. ביני ובין בני ישראל. אותי לעולם. אב שבת, בת זוגו של עם ישראל. אמרה שבת. במעשה בראשית, כל אחד יש בן זוג, לי יש אין בן זוג. בסדר, מזל טוב. תתחתנו. קדושת השבת. יש? המעשה של שבת. זה אסור, זה אסור, זה אסור. ואתה מוכן לי, לומר לי, מה מצוות יש בשבת? אם כן, אם כן, אין. אתה צריך לאכול. כתוב מדאורייתא לאכול? לא. קח את השבת עונג, מדרבנן. לקדש את השבת. קידוש, כן. מדאורייתא, מדרבנן. קידוש על התפילה מדאורייתא, אז בטבע האוכל מדרבנן. כמעט אין כלום. מצוות לא תעשה, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. אז מה זה השבת? זה דבר נשמתי. זה דבר שלא ניתן להגדרות. זה הפנים. זה השבת. מעשה? ברבי שמעון בר יוחאי היה במערה 12 שנה. יצא מהמערה. מה זה? חורשים? עוסקים בחיי אישה? מניחים בחיי עולם? אמר השם, שוב אני אומר אתכם. יצאו מהמערה. ראה יהודי זקן שרץ ליל שבת בין השמשות עם הדסים. אמר לה, אתה רץ? שבת. למה הדסים? לכבוד שבת. למה שניים? שמור וזכור. המצוות חביבות. אין מצווה לרוץ. אין מצווה הדסים. אין מצווה שניים. אבל הוא מאוהב בשבת. והוא זקן. פתאום יש לו כוח לרוץ. חביבות המצוות. יש יחס פנימי. למעשה יש בעיה, חורשים, אז יש הצד הפנימי של השבת. ויש הצד המעשי, זה מותר, זה אסור. מי שמפסיד הצד הפנימי, בשבילו השבת, אוף, הכל אסור, אפשר לעשות כלום, זה בסה, כן. מהגמרא בראשונים, ודאי, כי הגמרא זה ספר הלכה. מה? למה בגמרא אין? כי יש כבר בתורה, ויש במדרשים, שקדמו לגמרא, המדרשים. מדרשים, זה הכל, 99.99, דברי אגדתא, מדרשות. רבה, ומדרש תנחומה, ועוד הרבה. זה מלא. הצד, המעשי, צריך לפרט. עוד פרט, עוד פרט, עוד פרט. עוד עכשיו נחזור למשכן. הציווי, הקיום. נשמת המשכן, גוף המשכן. מה זה נשמת המשכן?
ושכנתי בתוכם. השם שוכן בתוכי. נקודה. אחר כך צריך פה עץ, פה קורבן וכו'. הילאה, אומר הרב קוק, ושכנתי בתוכן. תתאה, הקמת המשכן. רש"י. לא היו יכולים להקימו. להקים את המשכן. קרשים. 10 אמות, גובה. 5 מטר. אמה רוחב. 50 סנטימטר. בקשת הרים. לא אכלו להרים. ולפי, זה רש"י מביא, שמות למתת למת גיל. ולפי שלא עשה משה שום מלאכת במשכן, הניח לו הקדוש ברוך הוא הקמתו. יהיה לך משהו. שלא היה יכול להקימו שום אדם מחמת כובד הקרשים, שאין כוח באדם לזוקפם. ומשה העמידו. איך זה? אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, איך אפשר הקמתו על ידי אדם? טעיתי. רוחבו זה לא חצי, זה לא אמה, אמה וחצי. 75 סנטימטר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה בידך נראה כמקימו. והוא נזקף וקם אליו. וזה שהוא נאמר. הוא קם המשכן, הוא קם מאליו. כלומר, זה נס. הוא קם לבד, מי יכול להרים? צריך כל מיני מנופיים וכו'. אלא השכינה שורה. אז, ריבונו של עולם, הקים. גם רש"י למד א', מ"ג, אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. וינועם השם אלוקינו עלינו, מעשה ידינו כוננה. עלינו, מעשה ידינו כוננו. רגע, יש פה חזרות. מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. מה זה אומר, החזרה? יש שני צדדים. יש השכינה העליונה שבונה עלינו, שורה עלינו, ויש מעשה ידינו, כוננו. אז יש עצם הלימוד, עצם השאיפה, גם ימינו. אין בית מקדש, תלמד על המקדש, זה כמו נבנה מקדש. מה אפשר לעשות? אבל הוא לומד, הוא אוהב, זה מעניין אותו. אז יש הלימוד שהוא הקשר הפנימי, ויש הקיום שהוא למעשה. יש הלימוד שהוא השכינה, ויש הקיום, הבית, הקורבנות. רמב״ם, צריך לבנות בית המקדש, שכחתי את הלשון. הוא מביא את שני הדברים. שתהיה שכינה וכדי לעבוד. אם אין שכינה, עיקר חסר מהספר. אותו דבר שבת, אותו דבר מצוות ואבות, אותו דבר לימוד תורה וכו'. והיסוד הזה הוא כל כך חשוב משני הכיוונים שיש בתורה. ופטיש כבד מאוד. נסביר ונסביר. נזכה לבניין בית המקדש. רמב״ם. הלכות בית הבחירה, פרק ו', הלכה הבאה. איך? הקדושה חלה על ארץ ישראל. איך? כיבוש. איך הקדושה חלה בהר הבית? שכינה.
שכינה, לא כיבוש. אמנם הוא כבוש, הר הבית. בסדר, שישר כבוש, שכינה. ועדת הכותל, הבריטים, הרב קוק, אתם רוצים להשתלט על הר הבית. כל ארץ ישראל על ידי התיישבות, הר הבית על ידי שכינה. זה היסוד הראשון, השכינה. אחר כך ברור שצריך לבנות. אבל אם השכינה לא שורה מספיק בעם ישראל, כמו בימינו, היא שורה, אבל יש עוד הרבה עבודה. אתה רוצה מעשה טכני לבנות בית המקדש? חסרה נשמה. זה בית, כן. מבקרים, רואים, יפה. מוזיאון המקדש. לא בזה מדובר. קודם יש הפנים. לכן חזרה גדולה מאוד. עד כאן בעזרת השם.